שלום לכל המדריכים, שוב אני כאן, מסביר לכם הפעם איך להכניס חוג חדש או להתקן את החוג שלכם בתוך אתר רוקדים. זה כבר יותר ארוך, בואו נתחיל מכאן. הולכים להרקדות כאשר אני במחשב האישי, לא בטלפון. כשאני במחשב האישי, אני מקבל את שני הכפתורים האלה כאן למעלה. אבל קודם כל, כל הכוח כשהוא נכנס, בלי השם שלו כאן, זאת אומרת, עם השם שלו, אבל לא כמדריך, אם אין לו מדריך, הוא רוצה לחפש הרקדות, הוא יכול לחפש לפי מיקום, לפי מדריך ולפי אירועים מרתונים. למשל כאן, אירועים מרתונים, חבל שאתם לא מכניסים את המרתונים שלכם לכאן, כדי לאפשר לאנשים לתאם ולא להתנגש עם אחד עם השני, וגם כדי לאפשר לרוקדים שמחפשים ומחפשים למצוא את הדברים. לפי מיקום, אם אתם מחפשים, אז זה, כאן צריך להיות לפי המיקום שגוגל נותן. אז אם נניח אני אקח שוב את ההרקדה שלי בדיזינגוף 50, אני אחשוב דיזינגוף 50, ועשה חפש, אז הוא מביא לי כאן את ההרקדות שלי בדיזינגוף 50, אחת זה מתחילים ואחת זה יותר מתקדמים. למה הוא מביא עוד הרקדות למטה? אני לא יודע, לצערי אין לי מי שיסדר, אין לי מתכנת שיסדר את זה, זה מה שיש כרגע, אבל אפשר איכשהו לעבוד עם זה. כאן אתם רואים את כל ההרקדות באזור, בכל מקום, אם יש תמונה של, של הבן אדם, של המדריך, הנה כאן פנינה קליין, כאן מזה יאל עוזרי, בתיה, לא יודע, זה לפי הרישומים שלכם, הנה כאן דיזינגוף 50, זה אני. ואפשר לחפש לפי מדריך, זה האנשים שמחפשים, לא אתם. מכניסים כאן את השם של המדריך, נניח עוזרי אייל, צמיד שם משפחה קודם, והנה מצאנו עוזרי אייל, ואז אנחנו רואים את החוגים, הרקדות של אייל, וכמו שאמרנו, אפשר לעבור לעמוד ההרקדה ולראות מה יש בפנים, אם הוא מכניס, הוא נראה אם הוא מכניס ריקודים בפנים, הנה זה, אבל הוא לא הכניס ריקודים שנלמדו לאחרונה, הוא לא הכניס. אז אנחנו נחזור חזרה לעמוד שלנו. הנה אנחנו כאן, חיפשנו לפי מדריך, לפי מיקום, נחזור לפי מיקום, וכאן אני הולך ורוצה להוסיף חוג חדש שלי, לא לראות את ההרקדות שלי, כאן אני אדכן את ההרקדות שלי, וכאן אני אוסיף חוג חדש. זה ארוך, די ארוך ומורכב. נניח שאני קורא למקום, יש לו שם וקוראים לו מתנס גאולי. סתם דוגמה, לא חשוב, זה לא רלוונטי. כאן המיקום מאוד, מאוד חשוב. כאן המיקום חייב להיות מדויק. אם אני אכתוב לדוגמה דרך מנחם בגין, סתם דוגמה, ונכתוב מספר 200, ואני אעשה חפש, אז יש דרך מנחם בגין בתל אביב, כי אני נמצא בתל אביב. אבל אם אני חושב שאני רוצה את זה ביישוב אחר, נניח כפר סבא, אני לא יודע אם יש רחוב כזה בכפר סבא, ואני עושה חפש, והנה הוא מצא, כפר סבא יש. הסימן הירוק זה הסימן שזה נקלט, וברגע שהמיקום נקלט, גם כאן בצד ימין רואים את הסימן הירוק שנקלט, הכתובת בסדר, שם המקום זה מה שאתם בחרתם, ואז אפשר להמשיך הלאה. תדירות ההרקדה יכולה להיות חד פעמית, זה מרתון או משהו כזה, יכולה להיות שבועית וחודשית. נניח שנבחר שבועית, איזה יום בשבוע צריך לבחור, נבחר יום שלישי, סתם דוגמה, ומשעה עד איזה שעה. אז אני מתחיל נניח בשמונה בדיוק, אוקיי, ואני מסיים, זה חוג מתחילים, אני מסיים בתשע וחצי, 21, אופה, 21, ו-30, איפה 30 שלנו? נו, גם אני מתבלבל, זה לא כזה פשוט. עד שעה, 21:30, הנה, 21:30. אוקיי, הנה נקלטו לי השעות. צורה, נניח שזה מעורבב, זה הרקדה, זה או מופעים או שורות או מעגלים. הרקדה זה גם מעגלים וגם זוגות, זה הכל. ורמה, נניח שאנחנו בינוניים, ואני עושה אוסף, חייב לעשות אוסף. ברגע שעשיתי אוסף, לוח הזמנים, הנה נקלט לי כאן בירוק, יש לוח זמנים. אז חייב להוסיף וחייב שיהיה כאן ירוק. תאריך פתיחה זה אופציונלי, נניח שאני מתחיל את זה בעוד, בפברואר, ב-9 בפברואר, סתם דוגמה, אז אני רושם 9 בפברואר, אפילו לא בדקתי אם זה תואם ליום שלישי בשבוע,
כמובן שאתם תדעו לתאם את זה. סוג, איזה סוג זה? זה במקרה זה הרכדה לגיל הזהב, נניח, סתם דוגמה, גיל הזהב. מידע נוסף על ההרכדה זה טקסט חופשי, אתם יכולים לכתוב מה שאתם רוצים. מדריכים נוספים אם יש, מחיר, נניח 35, זה המחיר שמקובל, מזגן אם יש או אין, והנה כל הפרטים הנוספים, יש לי כאן את הדבר הירוק. אם אין לי את שלושת הירוקים האלה, אבי הירוקים, הכפתור הזה לא יהיה זמין, הוא יהיה אפור. ברגע ששלושתם ירוקים, אני יכול לעשות שמירה, ושמרתי את החוג החדש הזה, ועכשיו אם אני אלך, הנה, כתוב נשמר בהצלחה, נתוני ההרכדה, ואני אלך שוב להרכדות, ואלך להרכדות שלי, ונראה אם זה נוסף. יום שלישי, בוא נחפש, הנה מתנס גאולים, הנה הוא נוסף כאן. כמובן אני יכול להיכנס לכאן ולהוסיף ריקודים שנלמדו לאחרונה, לא אהבתי די, הראיתי לכם כבר את זה, לא אהבתי די, הנה הוא ימצא אותו, לא אהבתי די פור, הנה לא אהבתי די, ואני מוסיף אותו, הנה הוא נוסף, והריקוד כאן בפנים, והכל מצוין. אז תודה רבה לכם, ותמשיכו להשתמש באתר רוקדים, זה מאוד מאוד חשוב, נותן לכם הרבה כלים.